להקות האינדיה הישראליות המקוריות והייחודיות ביותר, הבילויים עם דיסק חדש ונוקב במיוחד. ערב, ערב, נאספים לאור ירח. אישה קטנה ואיש עם משקפיים ומישהו שמן שמדבר על יחסים. הבילויים, שלום. שלום. נועם, ימי. מעניין לך? כן, זה אוסף מעניין של ספרי אסטריקס. משהו הולך לקרות, משהו חייב לקרות, משהו הולך לקרות היום. אלבום חדש, נכון? שלישי, אחרי כמה שנים בעצם של הפסקה? חמש, שש שנים? שש שנים. ברור שהיא התחילה, ברור שהם יאמרו שבגללו. הכל התבשל בזמן הזה, או שהיה יובש, שהיה שימום? נמאס. אוקיי. נמאס לנו אחד מהשני, וכל אחד מעצמו. אז הנתק היה גם פנימי וגם חיצוני. בעצם התחלתם לנסות את השירים של אלבום בהופעות, נכון? ואז הקלטתם? ניסינו אותם לפני ההופעות, ניסינו אותם על חיות. ואיך הם קיבלו את ה... הם אהבו את השירים הקצביים במילים. כן, כן. הניסיונות האלה אחר כך גרמו לכם באמת להוריד או לגרוע או להוסיף דברים לדיסק, או ש... לא, תשמע, זה כלבים. אתה לא יכול לשנות את מה שאתה עושה בגלל שכלב משתעמם. החתול אהב את זה. שיקלנו את הדיסק. בעצם יצא לנו דיסק נורא ארוך של 14 שירים, כל מיני ניסיונות. חלק מהעניין כאן, אני חושב, הוא השאלה המתמדת, מה זה שיר? כאילו, וכל שיר מנסה למצוא איזו תשובה אחרת. כלומר, המחשבה של, הנה, נכתוב עכשיו שירים של הבילויים, ואנחנו יודעים איך עושים את זה, כאילו... אגב, גילינו שאנחנו לא יודעים איך עושים את זה. בהנחה שיש דבר כזה, שיר של הבילויים, שיש איזושהי חוקיות, אז האמת שניסינו לכתוב כמה כאלה, אבל זה לא ממש הצליח. כפר שמריהו כבר לא ערבים, החתול הסמיהו וכמה כלבים ערביי כפר שמריהו טובים. מה שהיה הרבה פעמים אצלכם, אני חושב, זה שהיה איזשהו פער בין הטקסט ללחן, בין זה שהטקסט יכול להיות נוקב. נפלא פה, נפלא פה, נפלא פה. והמוזיקה נתנה לו איזשהו טוויסט כאילו שמח, כאילו מגניב, בילוי. ואולי בדיסק הזה יש פחות מהפער הזה? זאת אומרת, הלחנים קצת יותר הולכים עם ה... בעצם כשהתחלנו, הרי ניסינו להתרחק כמה שיותר מכל מה שהוא היה באופנה, הוא היה מגניב. ואין מה לומר, הסתדר דווקא יופי. דווקא היה דברים ישניים כאלה שהם נחשבו ללא מגניבים, או ולסים, כמו פולקות. ובדיוק עם זרועות אפשר לסקר על זה, כאילו בתקליטים קודמים הלחן שוכב על הגדר, כזה בשביל הטקסט. כאילו עוזר להנגיש אותו? כן, למרות שאני לא רואה הפרדה מן הדברים, כלומר, זה לא נכתב ככה. זה נכון שלפעמים יש איזשהו מאבק בין המילים ללחן, ואז אחד האספקטים כאילו מנצח, אבל לפעמים יש באמת את הדבר הזה, התחבולה הזאת, שהיא כמובן כבר נהייתה בנאלית, ולכן לא יכולנו להשתמש בה. השירים האלה שאנחנו מדברים, השירים השמחים לכאורה, הם לא נכתבים מתוך משוואה כזאת, הם יותר מזדמזמים להם, ולאט לאט, כאילו אתה מבין מה אתה מזמזם, לאט לאט אתה נזכר במילים, כאילו זה שיר שכבר נכתב, ולאט לאט אתה מבין שהמילים הן איומות, אבל השיר נולד כבר עם השמחה הזאת. אתם חושבים שלמוזיקה שלכם ולטקסטים שלכם יש יכולת להשפיע, לשנות משהו? אני חושב שזה משכנע את המשוכנעים. מי שמזדהים השירים זה אנשים שבאופן בסיסי היו יכולים לכתוב אותם בעצמם. אולי פשוט נדבר איתם, נזרוק איזו מילה, נסכים על איזה משהו וניקח את זה משם. איפה העניין הזה כל הזמן להיכנס לתוך אחרי ה...
היסטוריה הישראלית. זה מה שאנחנו מכירים, אני לא יודע, זה מה שיש. זה מה שעושים, לא? ככה שייקספיר עבד. לא, אתה, כן, בדיוק, שייקספיר, אייסחילוס, אתה כותב על גיבורים... דמויות גדולות מהחיים. דמויות גדולות מהחיים, שנניח הם מהעבר הקרוב. מה זה נורא כל כך? האם זאת גאווה של מנצחים? או תאוות נקם? כן, אבל זה לא דבר מובן מאליו שזה מעניין אתכם. רוב האנשים בגילנו, פחות או יותר, לא מתעניינים באמת באנשים האלה, לא מתעניינים בהיסטוריה, לא מתעניינים... במה מתעניינים? לא יודע, אבל לא בזה. שיט. אורס, למה יש שם את כאילו הגבעת התחמושת פוגש את טרנטינו כזה? אפשר... לאוזניי. כאילו יש שם את הגיטרה טרנטינו הזאתי. זה לא טרנטינו מנגן את הגיטרה, אגב, זה אני. אה, יפה, אחלה. לי זה נשמע יותר כמו גיטרה איטלקית כזאת. זה גם סאונד מאוד לא שגרתי מבחינתי זאת ההצלחה הגדולה של לתת לי. סאונד מאוד לא שגרתי בטח בנוף כאן, אבל בכלל, התחושה הזאת של ה... של מין, שממש אתה חש את החלל. הוא אלבום פרום, כזה, גם ברמת הכתיבה. ידענו שאנחנו רוצים שהוא יהיה אלבום פגום, כזה, שהוא יהיה אלבום פצוע. כן, לא עשוי עד הסוף. תגידו, איך קרת כל העבודה באולפן? זה היה מאוד מהיר. מה? כמה זמן? חודש בערך. וואו. הבאנו המון אנשים שאנחנו מכירים שמגיעים לכלים משונים ופשוט הקלטנו אותם בעצם, שומעים את השירים בפעם הראשונה ומנסים להבין מה הם צריכים לנגן. וזה יצר מין תחושה של תזמורת רפאים כזאת, במין אולם וינאי נטול. מתחברים לקראת דבר חדש, או שעכשיו שוב תיקחו לכם מנוחה מהלהקה ונפגוש אתכם שוב עוד כמה שנים? נראה לי עוד 15 שנה, כמו מקווה. זה נהדר. אנחנו עובדים על הדבר הבא, אנחנו פשוט עוד לא יודעים את זה.